פרק למד א', ברית קראתי לעיני, ומה אתבונן על בתולה, ומה חלק אלוה ממעל, ונחלת שדי ממרומים, הלא עד לעבל, ונכר לפועל לאבן, הלא הוא יראה דרכי, וכל צעדי יספור, אם הלכתי עם שווא, ותחש על מרמה רגלי, ישקלני ומאזני צדק, וידע אלוה תומתי. אם תיתה אשורי מני הדרך, ואחר עיני הלך ליבי, ובכפי דבק מום, אזרעה ואחר יאכל, וצאצאי ישורשו, אם נפתע ליבי על אישה, ועל פתח רעי ערבתי, תתחן לאחר אשתי, ועליה יכרעון אחרין. כי היא זימה, והוא עוון פלילים, כי אש היא עד אבדון תאכל, ובכל תבואתי תשרש. אם אמאס משפט עבדי ואמתי, בריבם עמדי, ומה אעשה כי יקום אל, וכי יפקוד מה אשיבנו? הלא ובטן עושני עשהו, ויכוננו ברחם אחד. אם אמנע מחפץ דלים ועיני אלמנה אכלה, ואוכל פיתי לבדי ולא אכל יתום ממנה. כי מנעורי גדלני כאב, ומבטן אמי אנחנה. אם אראה עובד מבלי לבוש, ואין כסות לאביון, אם לא ברכוני חלציו, ומגז כבשי יתחמם, אם הניפותי על יתום ידי, כי אראה בשער עזרתי, כתפי משכמה תיפול, ואזרועי מכנה תשבר, כי פחד אלי עד אל, ומשאתו לא אוכל, אם שמתי זהב כסלי, ולכתם אמרתי מבטחי, אם אשמח כי רב חלי, וכי חביר מצאה ידי, אם אראה אור כי יהל, וירח יקר הולך, וייפת בסתר ליבי, ותשק ידי לפי. גם הוא עוון פלילי, כי חיחשתי לאל ממעל. אם אשמח בפיד משנאי, והתעוררתי כי מצא אורע, ולא נתתי לחתו חיכי, לשאול בעלה נפשו. אם לא אמרו מתי אוהלי, מי ייתן מבשרו לא נשבע. בחוץ לא ילין גר, דלתי לאורח אפתח. אם כיסיתי כאדם פשעי, לטמון בחובי עווני, כי אערוץ המון רבה, ובוז משפחות יחיתני, ואדום לא עצב פתח. מי ייתן לי שומע לי, הן תביא שדי יענני, וספר כתב איש ריבי. אם לא על שכמי אשאנו, אעמדנו עטרות לי, מספר צעדי אגידנו, כמו נגיד אקרבנו. אם עלי אדמתי תזעק, ויחד תלמיה יבקיון, אם כוחה אכלתי ולי חשף, ונפש בעליה היפחתי, תחת חיטה יצא חוח, ותחת שעורה בוקשה, תמו דברי איוב.